אז יש לך שאלות אליי? זה משפט שנשמע בסיום של כל רעיון עבודה. ההמלצה שלנו, תכינו לכם מראש 2-3 שאלות. שאלות שנוגעות לתהליך הלמידה של העבודה, או לממשקי העבודה בתפקיד או בארגון. שאלות כאלה מייצרות תחושה שאתם סקרנים, שעשיתם שיעורי בית, ומייצרות אינטראקציה חיובית עם המראיין. תנסו לא לסיים את הרעיון במשפט כמו, נראה לי שענית לי על הכל והכל ברור. זה קצת מקטין את הסיטואציה.